לילה טוב, כתבי הרב, ראש מילין, האותיות, האות ח', השבר שבא בציורים המתנגחים זה בזה, אידיאלים הסותרים זה את זה, זאת החיטת, המחיטה. באה בתחילת השכלול בתור הקדמה לבניין עולמים שלם ונהדר. זה משפט שמתחיל רע ונגמר טוב, אז זה טוב. תכף נגיע לטט, שזה טוב, אבל אנחנו עכשיו בחטא. אגב, חטא וטט הם לגמרי לגמרי שייכים לתקופה שאנחנו נמצאים בה, כי על פי ספר יצירה, האות חטא זו האות שבה נברא חודש תמוז, והאות טט זה האות שבה נברא חודש שלנו, חודש אב. חטא או טט זה חטא. לא נשמע טוב כל כך. אז מעניין מעניין שבפוקס שני החודשים האלה בשנה הם לא פשוטים. בכל אופן, אז הנה זה מתחיל כבר בחטא, ובחטא יש מלחמה, כי בכללים של כתיבת סתם של ספר תורה כשר, מעניין אם הסופר צריך לכוון את זה, לא נראה לי, אבל הוא ככה מלמדים. שאת האות ח' של ספר תורה כותבים כזין וזין ויוד קטנה למעלה. זה חיבור של שני זיינין ואיזשהו יוד למעלה. זה ככה נראה ח' של ספר תורה. אז האות זין למדנו אתמול שזה מלשון כלי זין. זה מלחמה. זה נשק. וכששניים, אז יש פה שני כוחות לוחמים כאילו. הם לוחמים אחד נגד השני. ולכן יש פה חיטת. חיטת זה פחד. יראה, גם המחיטה, רק שזה בא למטרה טובה, שזה המשך המשפט. עוד פעם, השבר שבא בציורים המתנגחים זה בזה, אידיאלים הסותרים זה את זה, כי אנחנו מדברים על זה, שאנחנו, הרי האותיות האלה בונות את המציאות, החל מהאלף שהיא המקור של הכל, האחד, אבל יוצאים, מתחילים לצאת העניינים, והעניינים הם... אנחנו חייבים לעבור את השלב הזה, ואנחנו רואים את זה במציאות, אז זה כנראה חייב להיות גם באותיות, שיש את העניין הזה של קונפליקטים, והקונפליקטים הם בסופו של דבר בונים, נכון? אז השבר שבא בציורים מתנגחים זה וזה, אידיאלים מסותרים זה את זה, זאת החיטת, זה מה שמביא ליראה, לפחד, לכן האות חטא נקראת חטא, לא משון חטא של חטאים, זה בצירוף עם הטט של היום הבא. של האות הבא, אבל חיטת עם טפים. ואני לא מדבר על חבד, חומש, תורה, טניה, לא, אבל זהו. זאת החיטת, אני לא חבדניק, לא לטעות, למרות הכיפה הזו. זאת החיטת, המחיטה, באה בתחילת השכלול, בתור הקדמה לבניין עולמים שלם ונדר. אנחנו בתחילת השכלול, אני חושב הכוונה, כי אנחנו באותיות הראשונות בגדול, וזהו, והקונפליקט הזה, הקונפליקטים האלה בעצם בסופו של דבר יביאו לבניין. בתור הקדמה לבניין עולמים שלם ונדר, שני זיינים זה לקובל זה, הוא משתמש קצת בתחביר ארמי, זה כנגד זה, מחנה מול מחנה, ומעניין שבמילה מחנה יש חטא גם. השורש חנה, אם הוא מתחיל בחטא, הזין של החיל, גם חיל. הזין של החיל ההורס, ולעומתו הזין של המחנה הבונה. עכשיו פתאום אנחנו מבינים שבאמת הכוחות המנוגדים האלה בעצם, אחד זה כוח הורס, אחד זה כוח בונה. וצריך את שניהם. באיזשהו מקום. צריך נראה בהמשך. המהרס, אז יש לנו את החיל ההורס, ולעומתו הזין של מחנה הבונה, המהרס את ההורס. כי זה בעצם, הזין השני מרמז על הרס ההריסה, שהוא בעצם בנייה. הרס הרע, שהוא בעצם הטוב. קיצור, האות הזאת מאוד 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 רלוונטית לעת המלחמה שאנחנו נמצאים בה. אבל
אבל זהו שמעניין, הזין של החי להורס, ולעומתו הזין של מחנה הבונה, המארס את ההורס, מתאחדים יחדיו בהתנגשותם. אז הם מתנגשים יחד, אבל ההתנגשות הזאת גם באיזשהו מקום מחברת אותם, כמו שנראה באיזשהו מקום, אבל זה באיזשהו מקום, צריך להבין בדיוק מה המקום. כלומר, אם אנחנו סתם תופסים את הזין הראשון כרע ואת השני כטוב, אז זה לא כל כך ברור. מצד שני, אז על מה כן, מה כן זה? אני לא בטוח שלי תשובות, אבל בגודל, באופן כללי, כאילו שני הכוחות האלה באופן מופשט, הכוח ההורס והכוח ההורס את ההריסה, שנרחם נגדו. אז הם בעצם מתאחדים יחדיו בהתנגשותם, וההרעשה הווה, אני חושב שזה ברמית, או הווה בעברית, ונהיית הרעשה, או נהיית ההרעשה, המחיטה מתגלה, כאילו היראה, החטאת, כן, מתגלה. והרעיון העליון מחבר את הזיינים יחד ברום עולם. אז זה היוד שלי מעלה, שזה היוד של השעות הראשונות של שם השם. וככה עובד מסכת שבת, נדרשת עוד חטא, נדמה לי שזה שם, שחטא פירושו חי ברומו של עולם, ולכן באמת, רבי צדוק מדבר על זה כשהוא מדבר על החודש תמוז, למה הוא קשור לעוד חטא? כי שם מתחיל הסיפור הזה של בעצם, זה נראה באמת רע, אבל צריך כל הזמן לזכור שיש שם יוד, ויש השגחה. גם כשנראינו רע, אז זה הכל מושגח ומכוון ולטובה. פשוט החוויה של תמוז זה שזה כאילו, זה פשוט מעל הראש שלנו. זה היוד ברומו של עולם, אבל יש ברומו של עולם, אבל הוא ברומו של עולם. נראה שכבר אמרתי את הדברים האלה, נראה לי באיזשהו, כשדיברתי על כנראה איזה תמוז אחר, או אולי בהפזקי התורה. אז זהו, אז הוא שם, אבל הוא שם רחוק. בחודש תמוז מרגישים את זה. מצד שני הוא שם, אז אמרתי את זה כבר. אז המחבר, וזה בעצם החיבור של שני הכוחות האלה ביחד. רק שהחיבור הזה, כאילו אנחנו רואים לעינינו רעש, חיטת, את ההתנגשות, את הרעש של ההתחברות של ההתקדשות של שני הזיינים האלה ביחד, אבל בעצם צריך לדעת שיש למעלה, הם בעצם באים איזשהו מקום של חיבור, או כל הדברים האלה גם בסופו של דבר באים מושגחים, באים מקום של חיבור, ויהיה טוב. תת. המחיטה מתגלה והרעיון העליון מחבר את הזיינים יחד ברום עולם, כמו שאמרו בגמרא, יושב ברומו של עולם. חי ברומו של עולם, יושב סתר, כמו בפרק, יושב בסתר עליון, היגיון נורא, זהו, אבל זה היגיון, אבל זה היגיון קשה, זה היגיון נורא, שיש פה יראה, חושב מחשבות ועצות מרחוק, זה ברום עולם, שם החי, שם החיות, שם יחס החיים אל כל אשר חיים בו מפקים. עכשיו באמת המוקד הוא היוד שלמעלה, זה ה... היוד שהוא בעצם עושה את זה שכל הקונפליקטים יהיו לטובה ויבנו משהו, כי לא יעזור. אנחנו פה בקטע הזה של טוב ורע, אמרנו את זה בתחילת כתח פתחי חוכמה, על השיעור הראשון, ספר של הרמח"ל, אנחנו לא באצופלי, בהטלת מטבע שצידו אחד טוב וצידו אחד רע, ומה יהיה בסוף? נראה כשהמטבע תנחת. לא. זה לא אצופלי. הסוף הוא יהיה טוב, נקודה. זה הבסיס של כל ה... בסיס האמונה. אז אם יהיה טוב, למה כל כך רע? ולא, כל הדברים האלה. אם הכל כל כך טוב, אז למה הכל כל כך רע? ולא נפתח את הנושא הזה שוב. כי הוא כל הזמן צריך פתיחה ובירור מחדש וכו', אבל זה לא משנה את העובדה. אז זהו, זה היוד הזה שלמעלה, ש... עושה שמכל המלחמות לא יעזור כלום, יצא חיים. שם יחס החיים אל כל אשר חיים בו מפקים, פסוק בתהילים נפלא, חיית תורך עדת ענייך. מהפסוקים האלה הקשים בתהילים שאתה לא יכול להבין, עד שפתאום הרב קוק אומר שזה בדיוק משתלב לבורד שלו, כאילו דוד המלך כתב את זה לכבודו.
מכיוון שחיית תורך, זה חיית, זה כמו חית, חית יוד תלף, חית יוד תף, חיית תורך, עדת ענייך. זה הכוח המחיה, את העדה הענייה. תורך, חיית תורך, עולם של תורה אפילו. עוז המלחמה, והמלחמה נגד המלחמה. זה עוד חטא. עוז המלחמה והמלחמה נגד המלחמה, מהווה את החיים בכל ערכיהם ומובניהם, בכל סעיפיהם והסתעפותם. יש לו פה פתאום איזה חזון, שיש לחשוב עליו ולעיין בעוד ועוד. מה זה הדבר הזה? אבל הוא מבין שהקונפליקט, עוז המלחמה, והמלחמה נגד המלחמה, כאילו יש מקום, יש את הנלחמים ואלה שנלחמים נגדם, אז כאילו הכל יחסי, אין שום צודק, כן? ככה בדרך כלל העולם מחנך אותנו, כאילו אני מתכוון האוילם, לא העולם באמת, דעת הקהל מכוונת אותנו לבוא לאיזה מקום כזה שהכל יחסי, ופתאום אומר לא, יש מלחמה, ויש מלחמה שהיא נראית כמלחמה אבל היא נגד המלחמה. זאת אומרת שהיא אומנם מלחמה כרגע, אבל זה בגלל שהצד השני במלחמה, אבל בעצם השאיפה היא שלום. על מי אני מדבר? באמת מעניין. אז זהו, אבל מצד שני הוא גם אומר שהמאבק הזה באיזשהו מקום זה ככה צריך להיות, אז כאילו צריך לעיין. כאילו, המלחמה והמלחמה נגד המלחמה מהווה את החיים בכל ערכיהם ובניהם. אולי גם אפשר להגיד את צורה אחרת, אז אני קצת אולי אפילו קצת סוג של מוחקת מה שאמרתי. כלומר, בעצם שני הכוחות שצריך את שניהם. צריך עת ללחום, ויש עת, יש עת שלום, ויש עת מלחמה, וצריך את שניהם באיזשהו מקום. גם את זה אפשר לשאוב מכאן. ואת זה בהחלט אפשר להבין שצריך את שני הצדדים האלה ביחד. יש את המלחמה, ואת המלחמה נגד המלחמה. אבל זהו, שזה לא סתם שלום, זה פציפיסטי. זה גם מלחמה, זה מלחמה נגד המלחמה. טוב, יש פה כל מיני פתחים בעיניי. אז זהו, מי שהגיע עד כאן בשיעור הלז מוזמן לכתוב איך קוראים לזה? נו, זה לא בא למילה, המילה הזאת לא מתקרה לי, בתגובות, לכתוב חיטת עם ראשי תיבות, זה טוב.